ברוכים הבאים לחדשות יד שרה. נפתח עם העלייה בתחלואה בקורונה שמורגשת בכל רחבי הארץ. בחודש האחרון נרשמה עלייה של 24% בהשאלת מחוללי חמצן וציוד נשימתי מיד שרה. ימים אלו מתוגבר המלאי של מחוללי החמצן לכל הסניפים על מנת לעמוד בביקוש הרב. במקביל ממשיכה יד שרה לסייע ושולחת ציוד עודף למקומות מוכי תחלואה קשה. השבוע הגיע מטוס מיוחד מנפאל בסיוע לשכת המסחר ישראל אסיה ומשרד החוץ, ובו נשלחו בהשאלה מאות מחוללי חמצן שלנו לטובת העם הנפאלי, סך הכל 17 טון ציוד. המשלוח כבר התקבל בנפאל וזכה לברכות חמות. ועכשיו חדשות טובות. אנו שמחים לבשר כי משרד התחבורה החליט לדחות את יישום התקנות למניעת שכחת ילדים ברכב, ובכך לא יחויבו הורים להתקין מערכות יקרות ומיותרות. מתנדבי יד שרה ימשיכו לספק לכל המעוניין בהשאלה את התפצפה, ההתקן שפותח למניעת שכחת ילדים, שמשמש כבר עשרות אלפי הורים בכל רחבי הארץ ומציל חיים. סיפור מרגש מגיע אל שולחננו השבוע מהמקום הנמוך ביותר בעולם. לקוח מוגבל בתנועה, תושב נתניה, יצר קשר עם שירות הלקוחות של יד שרה וסיפר שהוא תקוע בחדרו במלון בים המלח עם קלנועית שחדלה לעבוד. הוא לא יכול לצאת לטיפול רפואי. כל זה לא הפריע לאייל מלמד לצאת אליו ולתת לו שירות מכל הלב. ממש התרגשתי מהמקרה, והוא שמח, ממש הודה לי, וזהו, שמחתי שעזרתי לו וחזרתי ישירות לירושלים. ולפני סיום עדכון על אירוע ההוקרה הענק למתנדבים שהתקיים בעזרת השם אחרי החגים. ועכשיו כבר מותר לגלות שמי שיכבד את המתנדבים בנוכחותו הוא לא אחר מאשר נשיא המדינה החדש, מר יצחק הרצוג, ומתוכננת תוכנית של פעם בחיים. אז רשמו לפניכם את התאריך, יום רביעי, כ"ח בחשוון, 3 בנובמבר, בהיכל מנורה תל אביב. ועד כאן חדשות יד שרה להפעם, נתראה במהדורה הבאה.